אז מה עושים מהרגע שקיבלנו את מפיץ הריח של האטמוספירה? בואו נבצע הפעלה שלב אחרי שלב. פותחים ממפתח את דלת המכשיר, מחברים אותו לחשמל. שימו לב, עדיין לא ממלאים את הבקבוק בשמן כדי שלא יצא לנו חומר. נתחיל לכוון את המכשיר. יש אופציה לכוון את המכשיר ידנית או על ידי האפליקציה. קודם כל אנחנו נגדיר את השעה והיום הנוכחים. כאן מעלים את השעה וכאן מורידים. אחר כך נגדיר את זמן ההפעלה של המכשיר, באיזה שעה אנחנו רוצים שהוא יתחיל ובאיזה שעה הוא יפסיק. נגדיר את רמת העוצמה של הריח בהתאם לגודל החלל. הממוצע הוא לשים 30 שניות הפעלה של פיזור הריח עם הפסקה או השהיה של 80 שניות. אם אתם רוצים שהוא יעבוד בשעות מסוימות, נגיד שיעבוד בין 10 ל-12 בבוקר ואז בין 6 ל-9 בערב, ניתן ללחוץ על עמוד ויש עוד תוכניות 2, 3, 4 שאיתם אפשר לכוון זמנים נוספים. ואותו דבר אפשר גם לעשות עם האפליקציה. מורידים את אפליקציית Smart Diffuser ואחרי שמילאתם את הפרטים שלכם והתחברתם לאפליקציה, מתחברים למכשיר דרך הבלוטוס. בתוך האפליקציה אפשר לכוון את ימי ההפעלה שאנחנו רוצים, את העוצמה, ופשוט לשלוט על זה מהטלפון. סיימתם להגדיר? שימו את השמן במכל, תכניסו את המכל שישב כמו שצריך, סגרו את המכשיר ותהנו מריח חלומי.